מה את חושבת? אני חושבת שזה היה אחד הפרקים. היה כיף מאוד עם חן אהרוני. חן זמר. איזה בן אדם הוא. בן אדם שנכנס לנו ללב. לי הוא נכנס ללב עוד מהצרט שהופעתי. עכשיו הוא נכנס ללב. הוא נכנס ללב עכשיו. באמת היה פרק, שמענו על, על חרדות ועל, ועל לחץ ודיכאונות של, תיונים, של, של הריאליטי וכל מה ש... כל דברים שאני אוהבת לדבר עליהם. כן, והופעה ענקית שהוא עשה במנורה וגם שם, הכל התחרבש לו עד שהוא עלה לבמה. באמת הכניס אותנו, שיתף ממש לתוך הבפנים, מה שנקרא. אז אנחנו מאוד ממליצים לכם לשמוע את הפרק, במיוחד מוזיקאים שככה חולמים בגדול. לדעתי הוא ייתן להם הרבה השראה. לי הוא נתן מלא השראה. Yes. אז אנחנו נמצאים כמובן ברלוונט, לכו לצפות בפרק, וב-YES פלוס, וסטינג TV, גם שם, בערוץ 22. ביי!